במרכזה של התוכנית, צו שטח צבאי סגור על הקלות הבלתי נסבלת בהוצאתו באזור דרום הר חברון. פסטיבל ויטרינה, מופעי תרבות בהם האומנים מופיעים מאחורי חלון הראווה של החנות. עדכון לגבי המלצותיה של מועצת הביטחון בנושא קבלת פלסטין כחברה באום. הכתבה המרכזית תעסוק באקטיביזם של ישראלים ופלסטינים נגד הכיבוש. ונסיים בדברי ביקורת, הפעם על ידיעות באתרי ויינט והארץ. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית לקידום סדר יום חברתי בישראל. בדרום הר חברון רוטינה קבועה. הפלסטינים באים לאבד את אדמותיהם, המתנחלים מתנגדים בגופם, הצבא מכריז על האזור כשטח צבאי סגור ובכך נמנעת מהפלסטינים גישה לאדמותיהם. כך היה גם בשבת האחרונה. הצו אינו נמצא והחיילים עסוקים בלהמציאו. תרדת, שטח צבאי סגור, לצאת מפה מהאדמה. פה, כן, אפשר לצלם אותו, חתום הכל. כל פעם הם מנסים איכשהו למנוע מאיתנו את העבודה בשטח בכל מיני דרכים. זו אחת הדרכים. יצא מהשטח. אני יוצא. חבר'ה, ביקשתם לעשות את השטח, קדימה. נושא המדינה הפלסטינית ירד מסדר היום ונבלע במסדרונות האום. אז מה בדיוק קורה שם? ב-11 בנובמבר צפויה מועצת הביטחון להגיש את המלצותיה בנושא קבלת פלסטין כחברה מלאה באום. ויכול להיות שעוד באותו היום תצביע המועצה בעקבות ההמלצות. בנוסף, בקרוב צפויה להתקיים הצבעה לקבלת פלסטין כחברה באונסקו, ארגון החינוך, התרבות והמדע של האום. האמריקאים מצידם ממשיכים לאיים בווטו. ארצות הברית, המממנת כרבע מתקציב אונסקו, ממשיכה לפעול למניעת ההכרה בפלסטין במוסדות האום השונים. במקביל, נציגי הקוורטט ייפגשו השבוע עם פלסטינים וישראלים כדי לנסות לקבוע לוח זמנים למסע ומתן, כזה שישפיע ודאי על לוח הזמנים של ההצבעה במועצת הביטחון של האום. ועכשיו לאומנות קצת אחרת. פסטיבל ויטרינה שהתקיים בשבוע שעבר נתן במה מיוחדת, חלון ראווה של חנות ברחוב העלייה בתל אביב, לאומנים שונים העוסקים באומנות הפרינג'. אנחנו גלריית תיאטרון החנות, הקמנו אותה לפני שנה, ועכשיו אנחנו חוגגים שנה להיווסדות המקום בפסטיבל פה מאחורה. זהו, המקום הוא מקום של למטרות אומנות, אומנות רב תחומית, ויש בו הופעות מכל תחומי האומנות, תיאטרון, מחול, מוזיקה. אנחנו מציגות מופע בשם זברה, שזה תיאטרון בובות וחפצים מיניאטורי בליווי צ'לו. היו המון אנשים שפשוט עברו ברחוב ונעצרו. בסופי השבוע הם יוצאים לדרום הר חברון לסייע לפלסטינים לשאוב מים. או לגדה, למחות עם תושבי הכפרים נגד גדר ההפרדה. במהלך השבוע הם מפטרלים באזורים המועדים להתנכלויות מצד מתנחלים, או מסייעים במסיק הזיתים. על ישראלים ופלסטינים שפועלים במשותף להיאבק בכיבוש, בכתבה שהכין ירמי ברנר. בתקופה בה הפלסטינים ביהודה ושומרון חווים הקצנה באלימות מצד שכניהם המתנחלים, וצהל שאמור לשמור על הסדר אינו ממלא את תפקידו, נוכחותם של אקטיביסטים ישראלים בשטח חשובה מאי פעם. גילויי סולידריות בין ישראלים לפלסטינים מתרחשים במספר מוקדים בגדה. כאן, בגבעה ליד היישוב סוסיה, מתנחל מנסה למנוע מפלסטיני לשאוב מים מבאר, ופעילים מארגון תאיוש מקריבים את גופם כדי לעצור אותו. תעזוב את זה! אתה צאצא של אנשים מירדן, לא מפה. תחזור לירדן, זה הבית שלך. אני מפה, אני נולדתי פה. הרבה יותר דורות ממך אני פה. החוק הבינלאומי אומר שהמדינה הכובשת אחראית לשלומם של הכבושים. ואתה
אסור לך לעשות דברים מסוימים, אסור לך לפגוע בפרנסה שלהם, אסור לך לעשות שימוש באדמה שלהם, ואנחנו פה בשביל לשמור שאם החוקים האלה נשברים, שתהיה עדות להם, שזה לא יעבור בשקט. נוכחות קבוצת אנרכיסטים נגד הגדר בהפגנות בבילעין הפכה את הכפר לסמל המאבק המשותף של פלסטינים וישראלים נגד מדיניות ממשלת ישראל בשטחים. הנוכחות של הישראלים קודם כל מעלה את הנראות של מה שקורה כאן. למדיה אכפת הרבה יותר אם יש ישראלים בהפגנה מאשר אם לא. אנחנו פה עושים את הדוגמה העממית של דוקיום. זה לא משהו שבא דוקיום שהוא בא אחרי קונפרנס או אחרי הפגישות או אחרי ישיבות ואוכל וזה. זה לא נורמליזציה, זה מאבק משותף. מדובר כאן על שותפות, על לעשות דברים ביחד, לקחת עליהם אחריות ביחד, אבל מתוך הובלה של הפלסטינים שהם הצד הנפגע. בעקבות הצלחת שיתוף הפעולה הישראלי-פלסטיני במאבק בבילעין, יזם תושב הכפר הייתם חטיב פטרולים בצפון השומרון, בהם המתנדבים מסיירים במכוניות ומוזקים לשטח במקרה של התנכלויות מצד מתנחלים. הקמפיין הזה התחיל לפני חודש. התחיל מתי ששמענו, יש הרבה בעיות בשכם. הרבה אדמות נשרפו, הרבה עצים נחתכו. כרגע המאמצים שלנו הם לנסות שכל יום יהיו אנשים באזורים שאנחנו יודעים שהם אזורים בעייתיים. פשוט להיות פה, כי להקפיץ אותי מתל אביב זה קשה, אבל מפה אני יכולה להגיע לחברה, לכפרים אחרים מאוד מהר. הסולידריות של פעילות ופעילי זכויות אדם ישראלים עם חקלאים פלסטינים קריטית במיוחד בתקופת מסיק הזיתים, החלה בחודשים אוקטובר-נובמבר. אנחנו עוסקים פה עם המשפחה, נמצאים כאן פעילי תאיוש, שבאים באמת לאזור הזה של דרום הר חברון כל שבת. גם הם באים לכאן עם מצלמות כדי שבמקרה שהצבא המתנחלים רוצים למנוע את המסיק, אז אנחנו שם כדי לתעד את זה. They protect us just from standing with us. I don't call them to fight with us, but I respect their standing with us. העמידה של ישראלים כתף אל כתף לצד הפלסטינים בגדה אינה מעלימה את עוולות הכיבוש, אבל היא מהווה עדות לכך ששיתוף הפעולה בין שני העמים איננו בלתי אפשרי. פרשת גניבת מרשם האוכלוסין, שגרמה לכך שיודלפו פרטיהם האישיים של כלל אזרחי ישראל, סוקרה בהרחבה בתקשורת. אבל בפרסום הכתבות באתרי ויינט והארץ, מסגרו את הכתבה תחת כך שהחשוד בגניבה הוא עובד קבלן שעוסק על ידי משרד הפנים. שאלנו את עצמנו האם יש קשר בין צורת ההעסקה של העובד לזה שהוא חשוד בגניבה? כנראה שלא. כשם שאין קשר אם החשוד הוא עולה מרוסיה, מזרחי או שייך לקבוצה כזו או אחרת בחברה, כך אין קשר לשיוכו לקבוצת עובדי הקבלן על פני שיוכו לעובדים בצורה הישירה ההוגנת יותר. אז מדוע בכל זאת בחרו שני עיתונים מרכזיים למקם את דבר היותו של החשוד עובד קבלן בכותרת הידיעה, ובכך לעשות דה-לגיטימציה לקבוצה כה גדולה במשק הישראלי? נשמח לקבל תשובות לשאלה במדור התגובות של המהדורה. ולפני סיום, בסוף השבוע הקרוב, תהיינה הזדמנויות מצוינות לצאת לרחובות, למחות ולהפגין. ביום שישי תתקיים בתל אביב צעדה תחת הכותרת נשים ערביות דורשות תעסוקה וצדק חברתי. מאחורי ההפגנה עומד ארגון העובדים מען, בו מאוגדות עובדות החקלאות שקוראות לצדק חברתי ולשינוי מציאות חייהן של 80% מהנשים הערביות שאינן מועסקות. הצעדה תצא ב-11:30 מכיכר הבימה ותסתיים עם סדנאות ודיונים בבית העם. בשבת בערב עתידים המונים לשוב ולמלא את הרחובות מאילת ועד קריית שמונה. רגע לפני פתיחת מושב החורף של הכנסת, מארגני מחאת אוהלים מכריזים שהמחאה לא תמה עם הקיץ, וקוראים לציבור לקחת חלק בהפגנת ענק הקוראת לממשלה לבטל את תקציב המדינה לשנת 2012 ולבנות במקומו תקציב חברתי חדש.
עד כאן סדר חברתי להפעם, נשמח אם תפיצו את התוכנית הלאה, תגיבו באתר או בפייסבוק, או צרו קשר דרך המייל. להתראות בתוכנית הבאה.